הופך להיות משהו הרבה, והוא מאוד מתקרב, שאנחנו מכירים גם בארץ, כמו מוזיאון ירושלים, מוזיאון תל אביב. יש בכך אתגר מאין כמוהו, ואני מאוד מקווה שכל אלה שהם צרכני אומנות, גם מקווה שאנחנו נצליח להמשיך ולשמור עם הנוער ועם האזרחים של העיר עצמה. בעולם, חיסול והמיזה מוסיפים להוויה שלנו את המימד הרביעי. המעניין לגביו, שהמסר שלו הרבה יותר חזק מהקשקוש הבית שובב אותנו.